אתה יודע למה אנחנו כאן? כן, אבל אישי, תסביר. כאן נמצאים משפחות של מפונים מקריית שמונה ומהצפון כולו. עכשיו, זה נראה מקום פסטורלי, ירוק, יפה, אבל אני ואתה יודעים, אין כמו... הבית, כי בסופו של דבר, הבית זה המקום המוגן והבטוח שלך, שבסוף כיף הכי להיות בבית. בדיוק. והחבר'ה כאן, ההורים והילדים, נמצאים פה כבר כמה חודשים. ובחודש אדר, שעיקרו זה, מה עושים בחודש אדר? מי שנכנס אדר, מרפין בשמחה. בדיוק, אנחנו באים להזכיר לכל המשפחות הללו שעם כל המצב אנחנו לא שוכחים אותם ומגיעים להם ממשלוח מנות של כל עם ישראל ושל הידברות כמובן ומזכירים להם אנחנו איתכם ואוהבים אותם ובחיים לא נשכח אתכם כי נכון, אולי המצב טיפה קשה אבל בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא שומר עלינו והכל לטובה ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ושיגיע המשיח בדיוק, ובעיקר שיגיע שלום, אז אנחנו באים עכשיו בשם כל עם ישראל, שליחי הידברות, לתת לחבר'ה האלה משלוח מנות, ובעיקר, בעיקר, חיבוק גדול. אנחנו איתכם. אתה מוכן? כן, בטח. אני מקווה שגם אתם מוכנים. הנה זה בא. אז אריאל, הבטחתי לך שאנחנו הולכים לחבק אנשים, ולתת להם גם איזה הפתעה בסוף, אבל תכף נדבר על זה. אז שלום למישל. שלום. ולבת אל, שלום לך. שלום. ומי הקטן החמוד? אמרי. אמרי? איזה חמוד. תגיד, אני דווקא רוצה להתחיל עם אמרי, אתם מרשים לי? כן. אמרי, איך הולך פה? אתה מרגיש פה טוב? אבל... כן. כן. אבל אתה מתגעגע הביתה? כן. או שמאוד מאוד כיף כאן? לא, מאוד כיף בבית. זה המשפט, אריאל, אתה קולט? זה המשפט, נכון? מתגעגע לבית. הוא בעצם זה שאומר את המשפט האמיתי. נכון, נכון. מתגעגע לבית. כן, אתה יודע, לפעמים אנשים מסתכלים ואומרים, רגע, מקום כזה פוסטורלי ויפה, מתאים לנו איזה סוף שבוע. אבל אתם כבר כמה זמן כאן, מישל? ארבעה חודשים. ארבעה חודשים. קשוח? מאוד, מאוד מאוד. אתה מאמין שבקרוב אתם חוזרים הביתה? מצפה ומקווה. אתה בקריית שמונה סיפרת לי כבר... בשנת 54 בערך. נכון. זאת אומרת, עברת את הכל, את המלחמות בצפון, את הקטיושות. הכל מהכל. רגילים לזה כבר, במשך שנים. ממשיכים לחיות עם זה עד היום, בוא נגיד ככה. עוד לא הצגנו את עצמנו. שמי שי לפידות, אני זמר, יוצר, נמצא גם בהידברות הרבה מאוד פעמים. וזה אריאל זיידן, כוכב תקשורת. וקוקמן, הוא... בדיוק, והוא גם בשלן רציני. את רואה, היא עוקבת אחריך. אני אשמח מאוד לבוא אליכם ולבשל אתכם. לא אותם, אני מקווה שלא אותם. לבשל להם. ולעשות כמה שיותר שמח, כי אנחנו באמת אוהבים אתכם ולא שוכחים אתכם. ובעזרת השם שתחזרו הביתה, כי אין כמו הבית, כמו שהקטני אמר. בדיוק. וגם מדברות וגם אנחנו, שזה בעצם, אנחנו מייצגים את עם ישראל, באנו בעצם בחודש אדר, חודש שמרבים בו שמחה, להזכיר לכם, נכון, יש מערכה גדולה בעזה, ויש מערכה גדולה בצפון, שאני מקווה שיסתיימו בקרוב, אבל באמת, באמת, אמיתי, מהלב, אנחנו אוהבים אתכם, ובאנו להזכיר לכם שאנחנו איתכם, זוכרים אתכם, אנחנו שנינו תושבי נתניה, ואתם כאן בנתניה, אז אמרנו, אנחנו נקפוץ למשפחה הכי קרובה אלינו, ונגיד להם, קודם כל, אוהבים אתכם, זוכרים אתכם, לפעמים נדמה לכם שקצת נשכחתם, לא? כן. כן, איפשהו, כן. כן, כן. מרגישים כזה מרומים קצת. אפילו מרומים, למה? כי אנחנו לא יודעים מה יהיה, מה... אם יהיה בכלל, אם נחזור לביטחון, לא נחזור לביטחון, אם כן תהיה מלחמה, לא תהיה מלחמה. חוסר ודאות הזאת משאיר אותנו, כאילו, מדברים על הדרום, דרום, דרום, נכון, אבל יש גם את הצפון, שגם שם מתנהלת מערכה לא פשוטה. אני חושב בתל ומישל שכולנו באיזה סימן של הגדול, ואין לנו לסמוך עליה, להבינו שבשמיים, בעזרת השם גם על קברניטי ישראל ועל החיילים, שבעזרת השם זה יקרה כמו שצריך ומהר, אבל אנחנו אמרנו לעצמנו, רגע, אנחנו נזכיר לכם שאנחנו זוכרים אתכם, אמת? נכון, ואוהבים אתכם, ולא שוכחים אתכם. בדיוק, והחלטנו גם להביא גם משלוח מנות אמיתי, לא ככה משלוח מנות קטן כזה, זה משהו, ממתקים לילדים, במשחקי חברה לילדים, שלא אלה משעמם, ואני רואה את הצדיק הזה עם הכיפה השחורה הגדולה, הגדולה, שאיך הוא אמר, הוא פתח לנו את הרעיון, מה? בן משיח. בן משיח? נו קדימה, הלוואי, בעזרת השם, אנחנו מחכים לו. אז זה חיבוק גדול מכל עם ישראל, מאיתנו מהידברות, הנה, אריאל, אריאל זה כבד לך, אה? שים על השולחן שנראה. אדוני היקר, אתה רואה מה קיבלת? זה נראה לך הגיוני? כן.
אתה שמח? כן. בוא, בוא, הנה, תפתח, תראה שלמעלה הרבה מאוד ממתקים, ויש פה משחקים לילדים, מלא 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 משחקים פאזלים ומגנטיים ו- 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 וספרים שיחזקו אתכם. כל הדברים האלה מאיתנו. עכשיו, תקשיבו, זה באמת, באמת מהלב. בזמן הזה כולם הולכים ומחלקים כל מיני מתנות לחיילים ולפצועים ולכולם מגיע ולמשפחות השכולות מחבקים אותם, אבל אני אומר, המשפחות שלא נמצאות בבית כל כך הרבה זמן, שגם להם מגיע. בדיוק. וגם אותם צריך לשמח. אז תהנו באמת משלוח מפנק, ובעזרת השם שתחזרו הביתה. אני מקווה שעם הרעשן הזה כאן עוד תוכלו לחגוג בקריאת שמונה כבר את פורים, אבל אם לא, אז לפחות ליל הסדר, בעזרת השם שתהיו בבית בשלום ובשלווה, באשקט בבטח. איזה מסר לעם ישראל, מישל? שנהיה חזקים, קודם כל, לפני הכל, ושיגמר בשלום, שיחזרו החיילים בשלום, ושנחזור לבתים שלנו גם בשלום, מה שיותר מהר, שזה יותר חשוב מהכל. והחטופים כמובן, שיחזרו בשלום, בריאים ושלמים. אגב, אם מדברים ככה לקראת סיום, אתה מרגיש שמשהו השתנה בנו באחדות, בחיבור, בערבות? ברור, ברור. יש אחדות עכשיו. לא ב-100%, אבל יש אחדות. אחרי כמה מה שקרה מאז, יש, קיימת. וזה חשוב. מאוד חשוב. אז הנה, תראה כאן איך פה באל ים, אחד המלונות היפים בנתניה, מתחברים אנשי נתניה עם אנשי הצפון. אנחנו מקווים שהפעם הבאה שתהיה, שאתם תערכו אותנו בבית שלכם בקריית שמונה. בעזרת השם, רק לטוב, בשמחות זה יותר חשוב, לא במצבים האלה. אמן ואמן. בוא, בוא, אתה פותח עכשיו את הדבר הזה, בוא. הנה, אמרי. הנה, היא ראתה במתקים, היא גם הגיעה. גם לאחותי וגם לי. אתה תתחלק איתה כמו שצריך, נכון? כן, אבל יש שתי רעשנים. יש רעשנים, אז הרעשן שלך, הממתקים של אחותך. אם זה אבא יקדש. מה, קידוש בליל שבת? כן. אז הנה, יש לך פה גם יין וגם כוס. אתה יודע לקדש קצת, אתה עוזר לאבא בקידוש? זה תפקיד של אבא. תפקיד של אבא. אוקיי. אה, זה אחותו הקטנה? אה, גם את תקבלי? את רוצה קצת ממתקים? בסדר. ויש לך פה לוטו חגי ישראל, ויש לך פה פאזל פורים מגנטים, ויש לך פה פאזל גדול ועוד ספרים להורים. בקיצור, אתה הולך ליהנות בפורים הזה, נכון? כן. ואבא נביא שרש רש רש, אבא נביא שרש רש רש, אבא נביא שרש רש רש ברעשנים. חבר'ה, שיהיה לכם חג שמח, חודש שמח, ובעזרת השם שתשובו לשלום הביתה בקרוב. תודה רבה מישל, תודה בת אל, ובעזרת השם שנפגוש אתכם פעם הבאה בקריית שמונה מתוך שמחה ואושר. תודה, תודה.